אהלן, אהלן, רגע, אני אגדיל אותך שכולם יוכלו לראות אותך. אור, איזה כיף שאת איתנו. שלום לכולם, מה נשמע, מה רגע, אני רוצה קורה? להגדיל אותך, רגע. הנה. אהלן, בוקר טוב לכולם. חברים, אני רוצה לראות חיוכים על הפנים של כולם, אני עובר. אני רוצה לראות חיוכים. נועה, אני רואה אותך מחייכת. ארז, לחייך מהלב, בבקשה. כל הכבוד, ליאורי, יעל, אני רואה אותך כבר מוכנה עם הדברים, אביה, איזה חיוך, אדר, כולם חיוכים, אני רוצה לראות חיוכים של כולם, גם מי שעם מצלמות סגורות לחייך, 15 שניות עכשיו, כולם עם חיוך. אני רוצה לתת לכם ולהעביר לכם את כל האנרגיה החיובית שאני רק יכולה להעביר, לחשוב מחשבות חיוביות, להישאר באנרגיה טובה, אני מבטיחה לכם שיהיה בסדר, ובשביל שיהיה לנו קצת הפוגה כיפית, טעימה ומתוקה, אנחנו נכין עכשיו ביחד עוגת מייפל זברה, שהבנתי שאתם הולכים לתרום אותה, וזה כל כך מבורך ומדהים, וכיף לראות את זה, וכיף לשמוע את זה. אז אני אציג עכשיו את המצרכים, למי שלא מכיר, אני אציג את עצמי, אור שפיץ, קונדיטורית, יש לי קונדיטוריה בתל אביב, ועכשיו אני נמצאת בבית שלי, ומה שאני עושה זה בעצם מעבירה זומים ולייבים באינסטגרם, בשביל להרים את המורל, להעביר את המצב רוח, ואני רואה אתכם מחייכים וצוחקים, וזה עושה לי טוב על הנשמה, וכיף לראות את זה. אז, העוגת מייפל זברה שלנו, מי שהכין מצרכים, יש לנו 3/4 כוס שמן, 3/4 כוס סוכר, 2 כוסות של קמח תופח, או 2 כוסות עם אבקת אפייה, שקית אבקת אפייה, 3 ביצים, אצלי כבר הכנתי הכל הכינותי מראש, כוס מיץ תפוזים, או חצי כוס תפוזים וחצי כוס מים, שיהיה קצת טעם טעים, כף וחצי או כף של קקאו, יש לי כאן קוקוס למי שיש סוכריות בבית, אגוזים, שקדים, כל מה שבא לכם לקשט איתו, אפשר. כף של תמצית וניל, ותבנית אינגליש קייק. אני אראה לכם מה יוצא לכם בסוף, אני קמתי מוקדם בבוקר בשביל להכין את זה. היא עוד לא מקושטת, אנחנו נקשט אותה ביחד. היא חמה ויש לה ריח מטורף. תכף אני אחתוך אותה גם, ואתם תראו את הזברה שיש בפנים. חלק בצבע חום, חלק בצבע לבן, והריח והטעם מטורף. אז תכינו 2 תבניות English cake, כי המסה שאנחנו מכינים, הבלילה שאנחנו מכינים, מתאימה ל2 תבניות. ובואו נתחיל. חשוב לציין שלא חייב מיקסר, גם למי שיש בבית. תערה עם מטרפה יכול להשתמש בה, זה בסדר לחלוטין. ואנחנו נתחיל, חבר'ה, לכולם יש את המצרכים? אני רואה פה חבר'ה, רבקה, כל הכבוד על המיקסר ועל כל ההכנות, כל הכבוד. תפתחו מצלמות קצת שאני אראה אתכם עובדות, עובדים. יהל, כל הכבוד, אני רואה גם אותך. איתנו שצבר, אני רואה אותך. בלון הקצפה כמובן, למי שמשתמש במיקסר, ככה נראה בלון הקצפה. קערת מיקסר או קערה גדולה. ואנחנו נתחיל. בהתחלה מכניסים פנימה 3 ביצים. ראיתם את זה? ואת 3/4 כוס סוכר. מתחילים? אין בעיה, אני ממתינה. אני ממתינה, חברים. אני ממתינה. מכניסה את הבלון הקצפה בינתיים, אתם מרשים לי? יעל, אל תדאגי, אני מחכה. אתם מצביעים, אני לא שומעת אתכם, חברות. נועה, כל הכבוד. כל הכבוד. שי, קדימה להכין גם. איזה יופי, מצר ואורן. אני ממשיכה הלאה. אוריה אדרי, אני רואה את קערת המיקסר. כל הכבוד. יאללה, כל אחד שאני קוראת לו, תרימו בבקשה.
הדס, את מכינה? גברת? הדס קומרוב? להכיל, אני רוצה להריח את הריח עד לפה. יאללה, חבר'ה. אני ממשיכה, תדביקו את הקצב. את קערת המיקסר אני סוגרת עם הביתים והסוכר, מתחילה להקציב. זה לא חייב להיות קצף נפוח, למי שיש או ידני או מטריפה, לצקצק, לצקצק, לצקצק. אני רוצה לראות שקשוקים, חבר'ה. נכון, רבקה, בלון הכספיים זה מסתמתם. הדס, כל הכבוד. מי ירד? אני רואה את הבנייה שלך, נראה מדהים. כל הכבוד לכם. אלה, את עומדת בקצב, אלה יעקובסון. כל הכבוד. חיוכים, חבר'ה, אני רוצה לראות חיוכים, אתם ממלאים את הבית בריח טוב. עסקה, כל הכבוד, אני רואה אותך עם המיקסר הידני עובדת. רוני, אביגי, נועה, איזה יופי, אביה. כל הכבוד, חבר'ה, מדהימים. אני מראה לכם מה יצא לי אחרי שתי דקות, אפילו פחות של הקצפה. רגע, אני אניח את הטלפון. שימו לב, קצף רך. אוקיי, זה לא צריך להיות קציפה גדולה מדי. קצף רך, אני אראה לכם איך זה נראה מבפנים ואיך אמור לתת לכם. שימו לב, ככה זה נראה. כל הכבוד, חבר'ה. אומרי ביי. ופנימה אני מוסיפה. פנימה אני מוסיפה. 3/4 כוס שמן. ראיתם את חבר שלי? נכנס גם. עומרי, מי שלא יודע, יש לו מיזם נדלן, שהוא מכניס לתוכו, מצליח להביא דירות שהן ריקות, שעדיין אפילו לא גרו בהן, ומביא משפחות שפונו מהבתים שלהם לגור, ומי שרואה בסטורי שלי, אתמול העליתי איזה קבלת פנים מדהימה עשו לתושבים שפונו מהבתים שלהם בשכונות. שכונות שלמות חיכו להם, מחו להם כפיים, גייסו להם מיטות וארונות וספות, וכל היום הוא עובד על המיזם נדלן שלו, אז כל הכבוד. ממשיכה להרבב, תוך כדי ערבוב, חבר'ה כולם להרים פוס עם 3/4 שמן, אני רוצה לראות, להפסיק להרבב, להרים כוס עם 3/4 שמן, בבקשה, אני רוצה לראות כולם עם כוס. שלי, אני רוצה לראות את הכוס שלך, כל הכבוד, רונה, ענת, כל הכבוד. לשפוך פנימה 3/4 כוס שמן, תוך כדי ערבוב. אלופות, אלופים, כל הכבוד. כולם בבקשה להרים ביד את כוס המיץ התפוזים שלכם, או החצי מיץ תפוזים וחצי מים. אני מחכה, אל תדאגו. כל הכבוד, נשפוך כולם ביחד. עלה לי, להפסיק להרבב, אני רוצה לראות את הכוס, את הכוס מיץ תפוזים ומים. יהו נרדן, כל הכבוד, איזה חיוך יפה. ככה אני רוצה לראות אתכם עם חיוכים. יאללה, לשפוך פנימה תוך כדי ערבוב את הכוס מיץ תפוזים שלנו. שימו לב, המיקסר על מהירות איטית. ככה שגם מי שעושה את זה ידני יכול לעמוד בקצב. אורה, למה את לא מכינה? אני רוצה שגם את תכיני, אורה.
כל הכבוד תמר, כל הכבוד עמית, איזה צמה יפה יש לך. כל הכבוד. יאללה, אתם בקצב, אני יכולה להתקדם לדבר הבא? אוקיי, אני ממתינה. אני אראה לכם בינתיים איך נראית המסה. ככה נראית הבלילה שלי. תהב הבא. שימו לב. ואנחנו עכשיו ממשיכים עם התמצית וניל. או פקק של תמצית וניל, או כפית של תמצית וניל, להכניס לתוך הבלילה. כן, זה לא חובה. למי שאין תמצית וניל, הכל בסדר, אפשר גם בלי חברים. בלילה אחת. אפשר תמצית רום. כל הכבוד לאביה. שיר. אני כל כך גאה בכם ובכן, נראה שאתם עובדים בצוותים מעולים. ואני ממשיכה. יש לנו עכשיו יבשים, ועכשיו צריך ריכוז, חבר'ה. הריכוז פה הוא חשוב. את הקמח אנחנו מכניסים פנימה. שתי כוסות של קמח. או שתי כוסות של קמח תופח, או לחילופין. קמח רגיל עם אבקת אפייה. ומערבבים בעדינות. אפשר לערבב בעדינות במיקסר, אפשר לערבב בעדינות עם היד. תראו לי את הבלילות שלכם, אני רוצה לראות את הבלילות שלכם. כל הכבוד, יהו, שחר, אלמה, איזה מדהימים אתם. והחיוכים שלכם על הפנים זה פשוט מדהים. עכשיו, שימו לב, אני לוקחת כוס או קערה, שכבר השתמשנו בה, אוקיי? כולם פה רואים כוסות. ריקות, מכניסה קצת מהבלילה שהכנתי. אתם יודעים מה, אני אעשה את זה בכוס או קופה שתראו מה קורה בפנים. מחלקים ממש את הבלילה לחצי. למה עכשיו אנחנו מחלקים אותה לחצי? כי אנחנו רוצים לחכות, אוקיי, אני מחכה. בינתיים אני אספר לכם סיפורים חמודים. לפני יומיים הלכתי להתנדב, אני מחכה בינתיים, תמשיכו, אני אספר סיפור. לפני יומיים הלכתי להתנדב, ואיך שהגעתי למקום של ההתנדבות, נתקע לי האוטו, לא יודעת מה לעשות עכשיו, אני חייבת ללכת לבייקרי להביא עוגיות ועוגות שאני רוצה לתרום, ונתקע לי האוטו. אומרת, מה לעשות? פשוט רואה, גברת חמודה, בת איזה 40, נוסעת באוטו, אני עושה לה ככה עם האצבע, אומרת לה, תקשיבי, אני חייבת רמב לבייקרי, אומרת לי, אור שפיץ, בטח, בוודאי. לקחה אותי לבייקרי, סיפרה לי שגם היא יצאה להתנדב, והיא רוצה להרגיש חיונית, אמרתי לה, בואי, תרגישי חיונית, נכנסה אליי לבייקרי, התחילה לארוז איתי עוגות, לזלף מעל שוקולד עם בחורה שאמרה לי, בחיים לא עשיתי אור. עכשיו, חוץ מלדעת שקוראים לה שרית והיא גרה בתל אביב, והיא בת 40, אני לא יודעת עליה כלום, והיא במרץ עוזרת לי, מסיעה אותי בחזרה למקום של ההתנדבות, חוזרת בחזרה לבייקרי להביא עוד דברים, חוזרת למקום של ההתנדבות, והאחדות הזאת שתחתיו בעם, וכל הנתינה של כולם, וכל האנרגיה הזאת, היא הדבר הכי מדהים שיכול לקרות, וזה מעורר השראה. ואני כל כך גאה בכם שאתם הולכים לתרום אחרי זה את ההוגות, ואני בטוחה שמי שיתעמם כל כך ייהנה וירגיש את הלב שלכם ואת האהבה שלכם ואת האנרגיה החיובית בפנים. יאללה, אני ממשיכה. מחלקים את המסה לחצי חצי. מסה אחת של בלילה שנשארת לבנה, ומסה אחת של בלילה שאנחנו מכניסים אליה את הקקאו. אתם זוכרים שאמרתי כף, כף וחצי של קקאו? זה בדיוק בשביל זה. מכניסה פנימה את הקקאו, כולם עם כוס קקאו, אני רוצה לראות עם כף קקאו. סליחה?
קף, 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 כל הכבוד לעסקה. עינת, עינת חלפון, תראי לי את קף הקקאו שלך. כל הכבוד תמר, כל הכבוד עדי, איזה יופי אתן ואתם עובדים. יאללה, מכניסה את הקף, קף וחצי שלי, תראו, הבלילה נהיית בתוך רגע בצבע שוקולדי. ואפילו יהיה גם בטעם שוקולדי. שימו לב, תוך שנייה. אפשר לערבב עם הטרפה, עם קף, עם המיקסר, מה שנוח. כל הכבוד, חבר'ה. יעלה חדד, אני רואה אותך עובדת במרץ. כל הכבוד. אביב, נויה, תמר, אתם עובדות מדהים. הנה, הנה, חבר'ה, אני יורדת עוד למטה. לראות גם איך אתם עובדים. אני מקווה שמי שלא פותח מצלמון זה בגלל שהוא מאוד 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 עסוק. בלהכין את העוגה כמובן. יאללה, כולנו אינטואיט. רותם, דקלה, כל הכבוד. אני רואה את המסות שלכם, את הבלילות החומות והלבנות שלכם. וכולם להרים ביד שתי תבניות. או תבנית עגולה, מה שיש, אני רוצה לראות. כל הכבוד, מצוין. או שתי תבניות English cake ארוכות מאוד, או תבנית עגולה, או תבנית מלבנית של עוגות גן. מצוינות, תמר, איזה מדהימה. שילת, איפה התבנית שלך? אני רואה אותה, כל הכבוד. מצוין, כל הכבוד. עכשיו, כשיש לנו בלילה לבנה, בלילה חומה, שתי תבניות, אנחנו מתחילים ביצירת הזברה שלנו. רגע, אני אנקה פה קצת, שיהיה לכם נקי בעין. אתם יכולים גם לסדר ולארגן, שיהיה לכם נקי בעין. עם כף או עם כוס, מה שיש ברשותכם, אפשר להתחיל ליצור את הזברה שלנו. צריך כאן המון סבלנות ומוטוריקה עדינה, אני מבטיחה לכם שזה יוצא מדהים בסוף. התבנית שלי ריקה, בגלל שזו תבנית שלא צריך לשמן, אני לא משמנת אותה. מי שמשתמש בתבניות אלומיניום או תבניות שהן לא חד פעמיות, מומלץ או לשים נייר אפייה או לשמן, מצוין, אני רואה שכולם עם חד פעמי, מהמם. אושרי, איפה התבנית שלכם? אני רוצה לראות. אושרי חפתי. כל הכבוד, מצוין. תבנית עגולה כזאת היא נהדרת, רק לשמן אותה. נועה, כל הכבוד. קדימה. אני לוקחת כף מהבלילה הכאה שלי, ומכניסה פנימה, לתוך התבנית. באותה צורה, אני עושה את זה באלכסון, גם מלמעלה, אתם רואים, אני עושה רווח בין נקודה לנקודה, בין טיפה לטיפה, ואז אני יוצרת את הזבריות, את הזברה. אתם רואים? יש בין לבין רווח, אני אצלם לכם את זה מלמעלה, בצורה כזאת. שמתי קצת בלילה חומה כאן, קצת כאן, קצת כאן, קצת כאן, ועכשיו אני שופכת קצת מהלבן, בין לבין. ושוב, שפכתי מהלבן, חוזרת לחום. עוד קצת מעל. הנה אני מתה שתראו. בפעימות קטנות. אני מזלפת בעזרת הקף את הבלילה החומה. יוצרת מראה של זברה. ושופכת שוב מהבלילה הלבנה שלי מעל בעדינות. רק על איפה שזילפתי חום. אני אראה לכם איך זה נראה.
עכשיו, שוב, לוקחת בעזרת כף, ומזלפת איפה שיש את החלקים הלבנים, עם הבלילה החומה שלי. אני עושה הכל בעדינות בשביל שהם לא יתערבבו עם השכבות. ושוב שופכת מעל החום בלילה לבנה. ככה חוזרים אחד אחרי השני. שוב ושוב ושוב. המסה מתאימה לשתי אינגליש קייק, אז אתם יכולים לעשות כמובן בעוד עוגה. ממלאים את התבנית עד החצי, לא יותר מזה, אחרת היא עולה ממש ממש גבוה. תראו לי את הזברות שלכם, שלי. כל הכבוד נופר, קצת מהחום, קצת מהלבן, בעדינות בשביל שלא יתערבב ביחד, וככה אנחנו ניצור מראה זברה. אמא, רוצה לשלוח מסר לאומה? כן, אני שמחה שהם יצאו קצת מכל המצב הזה, והם עושים דברים, וכן נכנסו לזום, כי אני יודעת שיש הרבה שלא נכנסו, וחבל. אמא שלי שולחת לכם מסר, כל הכבוד. שלא תשכחו לנקות את המטבח אחרי שאתם מסיימים. היא אמרה לי, אור, אם את עושה זום, לנקות אחרייך, אני לא אנקה אחר כך. אז... כן, אתמול עשיתי לייב באינסטגרם. אגב, אני מזמינה את כולם להיכנס. מחר בשעה 4, אני עושה הפרשת חלה המונית בלייב, עם תפילות שנפתח את שערי שמיים, ונלמד להכין צורות מעניינות עם בצק. כל מיני כליות יפות, כל מיני צורות מעניינות, נמלא את הבית בריח של אפייה, כל מה שצריך. וקמח, ביצים, סוכר ומים, וכמובן שמרים יבשים, והמון המון אהבה, אנרגיה חיובית, ואנרגיה טובה. חבר'ה, תראו לי את העוגות שיצאו לכם. אילי, איפה העוגה שלך? נועה, כל הכבוד, אני רואה אתכם ואתכן עובדות במרץ. ליאל, וואו, איזה יופי. כל הכבוד, נראה שיצא לכם עוגות מהממות. את העוגה אנחנו מכניסים, את העוגות, את העוגה, כמה שיצא לכם, או שתי תבניות, או עוגה עגולה, מכניסים לתנור. 175 מעלות טורבו ל-20 דקות, חצי שעה, תלוי בגודל התבנית שלכם. וזו העוגה שעתידה לתת לכם. אני מחכה שתכניסו לתנור, קדימה לתנור, קדימה לתנור. יהאו, אני רוצה לראות את העוגה בתנור. איך אני אוהבת את החיוכים שלכם כל פעם שאני אומרת את השם שלכם. לא להפסיק לחייך, חבר'ה. לא להפסיק לחייך. המצב קשה, אבל זו הדרך של כולנו להרים את המורה גם בבית. תראו לי תעוגות בתנור, חברים, אני רוצה לראות תנורים מלאים. כל הכבוד לתמר. אור, אור. כן. א', אור, אני מנצלת את ההזדמנות להגיד לך שוב, תודה, תודה, תודה על ההתגייסות שלך, ואני אגיד את זה לכולם, שתדעו לכם שאור עושה את זה בהתנדבות, באמת, אור, כל הכבוד לך ותודה רבה לך. תסמני לי אם מתאים לך שנעלה איזה שני חבר'ה לשאול אותך שאלות. בוודאי, באהבה רבה ושמחה, אני פה באהבה. איזה כיף, אז אני שנייה תוך כדי, תגידי לי כשצריך...
איזושהי פעולה של בישול ואפייה, שנעצור אותם רגע. אבל המשפחה של אז מטר, אני רואה אתם אתכם קודם פה כל, רגע. קודם כל, הדס, תודה רבה, אני רואה את הכיתוב שכתבתם, אנחנו אוהבים אותך אור, אני אוהבת אתכם בחזרה, איזה כיף לראות אתכם ככה שמחים ו... ומבסוטים, תודה רבה רבה רבה. חבר'ה, להכניס עוגות לתנור. את רואה את החבר'ה שאני מדגישה אותם? מה? רגע, יש פה משפחות שלמות, אור. אני מאושרת לראות את זה. תכניסו עוגות לתנור, ובזמן הזה תוכלו לדבר איתי, לענות על שאלות, ואני אראה איך מקשטים את העוגה. תראו לי עוגות בתנור, אני רוצה לראות עוגות בתנור, חבר'ה. אני רוצה לראות עוגות בתנור, קמה ונוגה, כל הכבוד. יעל כבר מסדרת את המטבח, כל הכבוד, שילה, עוגות בתנור נראות מדהים. מהמם. כל הכבוד מטר, אני רואה את העוגות בתנור. רבקה. שלום נריה כהן, המנהל של בית ספר עמית בר אילן נתניה. אפשר לעלות אם אתם רוצים. אוקיי, אז תעלו עם שאלות, אני בינתיים אראה איך מקשטים את העוגה. שימו לב, אחרי שהעוגה קצת מצטננת, אפשר לראות, הכנתי מראש קוקוס ומייפל, אופציונלי, לא חייב, למי שיש מייפל נחמד, מי שלא זה גם בסדר, אפשר כמובן לעשות עם מי סוכר, ואפשר גם בלי בכלל. שופכת מעל באמצע מייפל, זה מגיע לכל הפינות ולכל הצדדים. שימו לב שלא נשפח לכם, שאמא שלכם לא תכעה. אמא שלי פה יושבת מאחוריי ורק מחכה שאני אסדר את המטבח. ממש לא, אני שמחה שאת עושה טוב לאחרים. חמודה שלי, כפרה עלייך, איך ככה הבאת לי את המטבח שלך. אמא שלי לא מכינה, לא עוגות, לא מבשלת, לא כלום, רק אני כל היום עושה לה במטבח דברים. רק אני כל היום מלכלכת. רק אני כל היום. אבל העיקר שיוצאים דברים נהדרים, טעימים, אין שני להם. עכשיו תראו, כשמוזגים מייפל מעל העוגה, אנחנו רוצים שהמייפל יחלחל לכל הצדדים, אז מה עושים? פותחים קצת את התבנית של העוגה משני הצדדים, אתם רואים ככה, ואז המייפל יורד גם לצדדים, לא נתקע רק למעלה, וגם הצדדים עסיסיים וטעימים, ומעל אני מפזרת קצת קוקוס, אפילו אני אשים קוקוס רק באמצע, איזה ריח מטורף יש לעוגה. אין לזה הסבר, גם של האפייה, גם של התפוזים, גם של המייפל, גם של הקוקוס. אני אומרת לכם, מי שהולך לקבל את העוגה הזאת, הולך להרגיש את הלב שלכם ואת האנרגיה שלכם בכל ביס וביס. עכשיו אני אחתוך אותה, שתראו מה הולך לצאת לכם. קודם כל, בשבילכם, אני חותכת כאן את הצדדים, שתוכלו לראות. ועכשיו אני פורסת את העוגה. שימו לב לזה בריאות שלנו. זה מה שהולך לצאת, חברים. אני אחתוך עוד חתיכה, אתם תראו, כל חתיכה היא שונה לגמרי. וואי, והיא כזאת עסיסית ורקה. וואו.
יאללה חבר'ה, כפיים, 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 תראו לי שאתם מבסוטים מהריח שיש לכם בבית, אנרגיה חיובית. מי רוצה לעלות ולשאול שאלה? יאללה, עדי, אני מעלה אותך, עדי, את מוכנה? עדי גלרמן, יאללה, בואי תשאלי את אור, רגע. אור, אני ממש אוהבת אותך. רגע, רגע, תספרו לנו מאיפה אתם, בבנות כמה. מגבעת שמואל. אנחנו מפתח תקווה. פתח תקווה, גבעת שמואל. יאללה, אז תשאלו את אור מה שבא לכם. אור, אנחנו אוהבות אותך. גם אני אתכם מאוד. עדי לא שמעת כמה לשים את התנור. מה, אני לא שומעת? תניחי. לא, עדי לא שמע על כמה לשים את התנור, אני צריכה שתגידי לה עוד פעם. ואנחנו ממש אוהבות אותך. תנור, תודה רבה, תנור על 175 מעלות טורבו, ל-20 דקות, חצי שעה, תלוי בגודל התבנית שהכנסתם, תראו מתי היא מזיבה לחלוטין, אפשר כמובן גם לתקוע קיסם פנימה, לראות שהקיסם עם פירורים יבשים. יופי, תודה, תודה. תשמרו על עצמכם, עדי, תשמרו על עצמכם. שיהיו ימים טובים. בואו נראה מי עוד רוצה. רגע, רגע, יש פה את תמר. תמר, את רוצה לשאול את אור שאלה? את רוצה חמודה? עד שאת לא אומרת לי, אני לא מעלה אותך. אני לא יודעת מי רוצה ומי לא רוצה. אני לא רוצה להביך. הנה, יש פה חבר'ה שמצביעים. אביה, בואו נשאל את אביה. כן, רגע. רגע, אביה, תספרי לנו בת כמה את ומאיפה את. אני בת 12. מבית חורון, וכאילו, הייתי, אני חולה עלייך, ביום הולדת שלי, אני הלכתי אלייך. תודה רבה, איזה כיף לשמוע, אני שמחה, ואני מאחלת לך לשמור על עצמך, ולשמור על אנרגיה חיובית, ועל וייב ואנרגיה טובה, תודה רבה רבה רבה. תודה, תודה. בוא ניתן לאיתן צבר המושלם, בוא, יאללה. את מצליחה לעלות? לא שומעים אותך. אור, את שומעת אותה? לא. תנסי, תנסי. ניתן לך עוד הזדמנות. רגע, עוד פעם, תנסי לי. שומעים כלב, זה אצלך? תדברי? לא. טוב, אז חמודה, אנחנו מתנצלים, אבל כיף שראינו אותך. סורי, מתוקה, מתוקה, לא נורא. לא נורא, ראינו אותך, אל תצאי פה במבואסת. אור פה, אור, תראי מילה. אני אוהבת אתכם, חבר'ה, אני אוהבת אותך, אל תדאגי. בינתיים תנסי לטפל במיקרופון. יאללה, בואי ניתן לך לשאול את אור שאלה. תגידי לנו מאיפה את. אור, אני אוהבת אותך. תודה רבה, גם אני אוהבת אתכם. אתם מרגשים אותי ואתם מדהימים אותי עם החיוכים שלכם והאנרגיה שלכם, ועשיתם עוגות מהממות. בואו ניתן עוד כמה הזדמנות. תוסיפי את הדס דגוני. הדס, בואו נראה שנייה. הדס דגוני. הדס, רגע, הנה. הדס, אבל תורידו את הרמקול. מה קורה? אני שומעת אתכם. אני גאה בכם, ואני גאה על האנרגיה שלכם. מה זה השם? איזה שלט? ויתרון. אנחנו מויתרון וגדרה. מאיפה אתם? ויתרון. כל הכבוד, תשמרו על עצמכם. איך יצא העוגה שלכם? מה? העוגה עדיין בתנור. הריח כבר מתחיל להתפרס בבית? כן. ראיתי את השלט, תודה רבה. אני אוהבת אתכם מאוד, כל הכבוד על היצירתיות. תודה. רק תגידו מאיפה אתם? ביצרון. ביצרון. יאללה, תשמרו על עצמכם ועל המורל. ביי. אור, תגידי לי, מה את רואה גם אנשים לעלות? כי הנה, אוי, מישהו פה מתוקה. תריה, לא אני. נויה שמילה, רגע שנייה, אני אעלה את מי שתגידי. נויה מתוקה, מאיפה את? מקריית גת. אוי, מקריית גת.
מהממת שאת תשמרי על עצמך ועל האנרגיות שלך. רציתי לשאול אותך, איך את מוצאת את כל הדברים שלך ברוטים? איך אני מה? מוצאת את כל הדברים שלך ברוטים. תראי, קודם כל, מרוב שאני אוהבת את הצבע הוורוד, אני אוטומטית, כשאני נכנסת לחנויות או לאתרים, אני מזהה אותם. חוץ מזה, אני אגלה לכם סוד, יש בכל מקום אופציה גם לוורוד, ואני אוספת כבר שנים כלים ורודים, ומסתכין עד לקוס, עד לקוס מדידה, עד לחולצה, והיום מרוב שכולם כבר יודעים שאני אוהבת ורוד, אנשים כל היום שולחים לי באינסטגרם, אור, פה יצא קולקציה חדשה, אור, תראי מה מצאתי לך, תאהבי. מישהי מחול לפני כמה זמן, שלחה לי הודעה מארצות הברית, אור, אני באה בסוכות לארץ, ויש פה כוס שאני חייבת להביא לך עם הדימש, את רוצה שאני אקנה לך? אמרתי לה, כן, ברור, אני אשלם לך על זה. באה לבייקר, היא הביאה לי ושילמתי לה על זה. אז מרוב שאנשים יודעים שאני כבר אוהבת ורוד, הם גם עוזרים לי למצוא. נויה, תפתחי את המיקרופון, כן. אפשר לשאול את שאלה? בטח, מהממת, איזה כובע יפה יש לה. השמלה קלה שלך, תמתי עברותה. איזה מתוקה! השמלה קלה שלי, אני לא יודעת, עוד לא חשבתי על זה. נראה לי שבשביל הסמליות הראשונה תהיה לבנה והשנייה תהיה ורודה. נויה, תודה, תשמרי על עצמך, אור אין עלייך. אני חוזרת ואני אומרת, את פשוט מתוקה, באמת, מרימה פה את המורל, חבל על הזמן, איזה כיף. איזה כיף, תודה. אביה גולן, בואי ניתן לך לשאול. יש לי גם תעוד. אביה, בואי תשאלי. איך עושים? כן. איוש, מה העניינים? מאיפה את אביה, תגידי לנו רגע. אני מבאר שבע מנווה נוי. כן. ואני בת 13. ופשוט יש לך לב זהב. תודה, חמודה אחת, תודה. ופשוט, כאילו, אני פשוט, אמא שלי לא מרשה לי להיכנס למטבח וזה, כי היא מפחדת בגלל השערות וזה, אז לא הכנתי בסוף, אבל לא נורא. לא נורא, אני גאה בך שהיית איתנו פה, והסתכלת, ואת עם חיוב, וראיתי אותך כל הלייב, מרימה אצבע ורוצה לשאול שאלות, אז את מהממת, תשמרי על הלב. ויש לי עוד שאלה. מה? כאילו, מקודם שהצבעתי בזה, רציתי לשאול אותך שאלה. כן, חבר'ה, רגע, תהיו בשקט. רגע. זה בסדר אם כאילו כולם... רגע, השתיקו אותך בטעות, השתיקו את מוריה שמיטה, ותעלו אותה. רציתי לשאול אותך עוד הפעם. זה בסדר אם כאילו כולנו, כל הילדים וכאילו איתך וכל הילדים, נאמר זה מי שברך לחיילים? ברור, מדהימה אחת, את רוצה להקריא? אתם יכולים רק להעלות את זה למסך? איזה מדהימה, בטח, יאללה, את יכולה להעלות לנו את זה למסך? רגע, אני אעשה איזה משהו, איזה מתוקה את אביה, את יודעת מה, בוא נעשה ככה, אני, רגע, נעלה את זה, אין לנו את זה מוכן, אבל בגלל ש... כל בסדר, אנחנו מכינים איזה יוזמה מהממת. כולנו נגיד את זה ונתפלל לשלום החיילים. אני אמרתי ואני אומרת שוב, מחר בשעה 4 יש לייב באינסטגרם שלי של הפרשת חלש, אנחנו נברך ונתפלל ונפיץ אנרגיה חיובית. סבתא שלי, סבתא יפה, שכל הזמן מברכת בבייקרי ועושה הפרשות חלש, תברך בעצמה, ואנחנו נלמד איך להכין צורות מיוחדות ואיך לרדד את החלש, שתהיה מדהימה. אז אתם מוזמנים מחר ב-4 לייב באינסטגרם שלי, מלא באווירה טובה, אנרגיה חיובית וברכות. תודה אביה, אנחנו תכף ננסה להרים פה מי שברך, תודה רבה לך. למה צריך טוב? אנחנו תכף צריכים לסיים. אנחנו אוכל טעוקה. את הדברים שלך, רגע אני משתיקה את כולם, אור תפתחי, בטח תצטרך לפתוח את שלך עוד הפעם.
אור, תפתחי את שלך, את מצליחה? תודה. אחלה. רגע. אור, אנחנו ניתן לך, רגע, רגע, אנחנו חייבים אותך. הנה. יש את הצליחה? שומעים אותי? כן, שומעים, שומעים. יש. חבר'ה, אני גאה בכם, אני גאה על כל האנרגיה החיובית, על כל החיוכים שלכם, מזכירה, מי שרוצה להעביר את הזמן ולהיות באנרגיה, מחר בשעה 4 יש לייב באינסטגרם שלי של הפרשת חלה, שגם אנחנו נלמד איך להכין צורות מיוחדות של חלות, גם נברך, נתפלל ונהיה באנרגיה חיובית. אז אתם מוזמנים מחר ב-4, תמשיכו לשמור על החיוך ועל האנרגיה, ולהעסיק את עצמכם בדברים שעושים טוב, ושעושים לכם טוב לנפש, ואתם יכולים כל אחד להתנדב בדרכו מהבית, אם זה להכין עוגות ולשלוח, אם זה לשמח אנשים אחרים, להיות עם השכנים שלכם, להעסיק את האחים הקטנים שלכם, שכל כך רוצים את היחס ואת האנרגיה, תעשו את זה, כל דבר מבורך, והחיוכים שלכם והאנרגיה שלכם, אני פשוט גאה בכם. אור, תודה רבה רבה. שיר היקרה גם רוצה להגיד משהו, שיר צורגע, אני פותחת לך, ודוד צמחון רגע מסדר את מי שברך. דוד, יש לך אישור לשתף, אז בזמנך. שלום לכולם, ותודה רבה לאור. מאוד מאוד חשוב לנו, בדף האינסטגרם של רשת עמית, תתייגו אותנו עם כל העוגות המעממות שעשיתם, יש לנו גם דף נחיתה. תתייגו גם אותי שאני אוכל לסתף. כמובן, וגם תייגנו אותך. בדף נחיתה שלנו, שתפו אותנו בכל התוצרים שנוכל להעלות את המורל ולחזק. אז תודה רבה לאור, והנה התפילה. דוד, תעלה שוב. אור, את רוצה להקריא? יאללה. יאללה, סלח. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו, ויראה אלוהינו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה, באוויר ובים. ייתן אלוהים, סליחה, ייתן אלוהים את אויבינו, הקמים עלינו, נגפים לפניהם, הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל, אוי אוי זה גדל לי, הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, אמן. ידבר שוננו תחתיהם ויעתרם בכתר ישעיהו ובעתרת ניצחון, ויקים בהם הכתוב כי אדוני אלוהים, אהלך עמכם להילחם לכם עם אויביכם ולהושיע אתכם, ונאמר אמן. אמן, אהובה, תודה. תודה לך על ההתגייסות שוב ובהתנדבות. ילדים חרדים, תעלו תמונות גם באתר, גם באינסטגרם, תתייגו את רשת עמית, תתייגו את אור היקרה. תודה לכם. אני רוצה רגע שנסיים כשכל אחד עדיין ממשיך.